עניינים מעניינים עם משרד הפרסום דור טו דור. כל שבוע, בכל שבוע, ביום ראשון, בין השעות 10 ל-12, אנחנו פותחים איתכם שבוע בתוכנית עניינים מעניינים, שיחות מלב אל לב, עם אנשים שעשו את החיים שלנו קצת יותר יפים. רדיו החיים הטובים, כל יום ראשון, בין 10 ל-12, משרד הפרסום דור טו דור. ישנו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאט עצנוני. ביסטרו בר, בר קפה, ביסטרו בר בווריה, שנמצא ברחוב הנשיא 37 חדרה. בווריה היא למעשה עיר שנמצאת בגרמניה, עיר עם אזור הררי מדהים, אגמים וירוק אינסופי, והם גם היצרנים הגדולים ביותר של בירה בווריה. על שם בירה בווריה פתח אליעזר את מסעדת הביסטרו בר קפה שלו בחדרה בנשיא 37. שם תוכלו למצוא מגוון של ארוחות בוקר עשירות ומפנקות במיוחד. בין השעות 12 ל-4 בצהריים מוגשות שם ארוחות עסקיות, בשריות ב-55 שקלים, והבירה בווריה עליהם. במקום ניתן לערוך אירועים עד 30 איש. ביסטרו בר קפה בווריה, מומלץ בחום. שלום מאזינים ומאזינות יקרים שלי, חזרתם לשעה השנייה שלי, עניינים מעניינים ממשרד הפרסום דור טו דור, ברדיו החיים הטובים. בשעה הראשונה עירחנו את מירי בן יוסף, מתקשרת ומייעצת באמצעות קלפי טארוט, ומעצבת תכשיטים אנרגטיים. בעניין לעניין, באותו עניין, בשעה השנייה אנחנו נארח את עודת ויונתן דוחן, זוג חסידי ברסלב, שזו לא ההגדרה היחידה שלהם, תכף נדבר איתם קצת יותר על ההגדרה הזו, בתוכנית הזו אנחנו נעסוק בכוחה של האמונה, ובסלב הגדול ביותר של זמננו, רבי נחמן מאומן. שלום עודת, שלום יונתן, בוקר טוב. בוקר טוב. איך עברה השבת? מצוין, ברוך השם. מה אשלך יש לנו להגיד על השבת הזאת? השבת הזאת נכנסנו למהלך של מה שקוראים לו אחדות, ומצד שני, זה פרשת קורח הייתה. מצד אחד אחדות, מצד שני הפילוג. מעלת האחדות ומעלת הפילוג, ועל זה נדבר בעיקר. וזה ממש ממש מה שקורה בימים אלה במדינה... במדינה הזו לפעמים מדהים אותי כמה פרשות השבוע שנלקחות מימים ימימה מולבשות באופן ככה מלא על מה שקורה. בואו נדבר קצת על אמונה ועל הכוח שלה בחיים שלנו. אחר כך נעבור ככה קצת לחסידות שאליה אתם משתייכים. לפי דעתי... גם כל אותם אלה שצועקים ברחובות, אנחנו לא מאמינים, לא מאמינים. יש מישהו שמסוגל לחיות בלי אמונה? לדעתי, כלי אמונה זה הדבר היחידי שיכול לתת לאדם את השורש והכוח להמשיך לחיות. בנוסף לזה, גם בנושא הקודם שהיה, זה גם סוג של, כי אדם לא יכול להישען, לחיות בלי להישען על איזה משהו. שיקרו לו קלפים, שיקרו לו בבות, שיקרו לו משהו, הוא חייב שיהיה לו איזה מונח מסוים שיתן לו את הכוח להמשיך הלאה בחיים. שעליו הוא יוכל להישען. להישען, בוודאי. אוקיי. ואתם בחרתם להישען על אמונה. אמונה בחסידות, שאני מניחה שהרבה אני לא יודעת עליה, אבל בעולם ובידע היא די חדשה, והיא החסידות של ברסלב. שמושתתת על האמונה ועל התורה של רבי נחמן מאומן. בוא נדבר קצת על רבי נחמן. איך זה שבשנים האחרונות החסידות הזו והרב הזה הפכו להיות סוג של סלבים? מה בתורה שלו בימים האלה כל כך מושך אותנו דווקא למקום הזה?
נגיד לך מה, רבי נחמן בא ממקום, יש לו תורה בלקוטי מוהר"ן, תורת הזמרה, רש פי ב', והוא אומר שם, דע שצריך לדון את כל אדם לכף זכות, אפילו אם הוא רשע גמור, לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב. רבי נחמן בא ממקום תמיד של לראות את הטוב בשני, של לאהוב את השני, לקבל אותו, גם אם הוא נראה לך הכי רשע, הכי גרוע, הדעות שלו אחרות ממך לחלוטין, תמצא בו טוב ותאהב אותו. אז בגלל זה יש לו כוח כזה גדול לחבר את עם ישראל ביחד, כי הוא אוהב את כולם, כאילו הוא נותן לנו מקום של תאהב את כולם, וזו אחדות בעצם, כאילו זה הכוח הכי חזק. היכולת שלו לראות את כולם ולשפוט את כולם לכף זכות. כן. זה מה שלמעשה את אומרת גורם לכל כך הרבה אנשים חילוניים ודתיים, מפורסמים ופחות. ואני אגיד משהו שאולי אני טועה, ואני אשמח אם אתם מתקנים אותי, יש נהירה של כל אותם אלה שנחשבו בשוליים, כל אותם אלה שנחשבו לא נורמטיביים, ילדי מסיבות, לא מעט כאלה שעברו על החוק, לא מעט כאלה שהחיים שלהם היו לא פשוטים ולא לא רגילים ולא נורמליים, שנמשכים למקום הזה. את אומרת שזה מצד אחד בגלל היכולת של הרב לאחד סביבו את המסוגלות לראות ולשפוט את כולם לכף של זכות. תראי, הצדיק, הוא הרבה מדבר בתורות שלו על כמה כל יהודי הוא עולם ומלואו, כאילו נותן לך כוח לראות את עצמך במקום הכי טוב שאפשר. כאילו, את יודעת, יש היום טרנד כזה של כל המדיטציות והחיבור העצמי הזה, מודעות עצמית ואינדיבידואל זורק. והעצמה עצמית, ורבנו ממש תורה של העצמה עצמית בפני עצמה. הוא נותן לך ממש, את קוראת הספרים שלו, הוא אומר לכל יהודי, כאילו, תשמע, אתה מדהים, אין עליך. הוא אומר להגיד, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. לראות כמה העולם כולו סובב טוב רק בשבילי. וגם אנשים שמגיעים לאומן, תשאלים מכל הגוונים, מכל הסוגים. אין שמה, זה שמאלני, זה ימני, זה חסיד, זה. כולם אוהבים אחד את השני. את מגיעה לשם, זה ממש התפשטות של הגשמי, זה חיבור נשמה אחד גדול. כולם נהיים נשמה אחת. אנחנו תכף באמת נדבר על הנהירה, על הטיולים, על באמת נהירה של חילונים ודתיים ומפורסמים ופחות לקבר של רבי נחמן. אבל לפני זה, יונתן, בוא תספר לנו קצת, מי זה רבי נחמן? מה... לפני כ-200 שנה בערך נולד איזה צדיק גדול, לנכד של הבעל שם טוב, הוא קראו לו רבי נחמן. והוא, כל המגמה שלו לקרב את היהודי הכי רחוק, באשר איפה שהוא נמצא, והוא ראה ברוח קודשו את כל המהלך הזה של מה שנקרא ירידת הדורות, ואת המקום שאדם ימצא את עצמו בדור שלנו, שהוא רוצה להתקרב להשם, אבל מה שקוראים בשטח זה דבר שונה למה שהוא רוצה. אז בא רבי נחמן, אותו צדיק, שדרך אגב נפטר בגיל מאוד צעיר, גיל 37 בערך. בדרך כלל מה שקורה לעילויים, דרך אגב, שהם נפטרים מאוד צעירים. פשוט עשו... עשו את שלם. כן. אוקיי. הם הגיעו בגיל מאוד צעיר לשיא, וכבר הגוף לא יכול להכיל את העוצמה הזאת, שהוא יכול להגיע לאן שצריך להגיע. ורבי נחמן לקח את כל המושג הזה של השמחה, כי באמת אנחנו לפעמים מאוד עצובים ועובר, כל אחד עובר מה שעובר, בקשיים מפה עד מחר אין סוף, וכל אחד מחפש סך הכל שמחה, תקראי לה איך שאת רוצה, באיזה מונח, אבל כל הרעיון של השמחה זה המוטו של רבי נחמן, שאדם ייקח את הרעיון הזה וישמח בקצת שלו. יש הרבה רבנים מכל הקצוות של העולם, בכל העניינים, ובא רבי נחמן וגילה את האחדות הזאת, שזה מעשה שלו, וזה טוב, וזה יקר. כל אחד בנקודה שלו, יש בה איזה טוב. בהכי גרוע שבעולם, בכל העניינים שיש היום, אנחנו חושבים בתקשורת כל מיני דברים, של זה לא טוב, וזה לא טוב, בכנסת מפה, משטרה מפה, מכל מיני גוונים באוכלוסייה הישראלית, יש כל מיני נגעים לא טובים, אבל גם שם הוא מגלה שגם שם יש מעט טוב. המעט הזה, זה הרעיון של רבי נחמן. שאדם ייקח איזה משהו וישמח בו. בוא ניגע בנקודה הזאת. בבקשה. בוא ניגע בנקודה הזו. אנחנו באמת, בלי שום קשר לתקופה שבה נולד רבי נחמן, אנחנו נמצאים בתקופה שלאף אחד לא פשוט, ולאף אחד לא קל, בגלל סיבה כזו או אחרת. היכולת הזאת, נקרא לזה אפילו הכישרון הזה, להיות מסוגל בקושי, בכאב, בבלבול, לחפש את הנקודה הטובה. זה נשמע כאילו כמעט ולא הגיוני. אפילו הזוי לגמרי.
זה נשמע כאילו נכון. כמעט בלתי בר לביצוע. נכון, אבל עם כל זה, זה פלא שזה לא אדם שהוא חי בימינו, אדם שנפטר לפני הרבה מאוד שנים, ועם כל זה... שהוא ידע מה נצטרך היום. מה נצטרך, הוא הבאנו את הכלים, את הדרך, את הסטייל, את הסגנון, את כל מה שיכול להיות כדי להביא את היהודי, את עם ישראל, להשם. זה הרעיון וזה המגמה שלו. כאילו מאוד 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 הקדים את זמנו. הקדים את זמנו, אבל זה לטובתנו. שאנחנו צריך להכין את הקרקע לפני כן. לפני שחורשים צריך לבוא, לעשות ביטושים וכל מיני עניינים, והוא ידע בדיוק על כל אחד ואחד מה הוא יעבור ואיך הוא יעבור. והיום שאת הטרנד הזה להגיע אליו, זה אני לפני 15 שנה שנסעתי, זה היה מאוד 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 נדיר. מה זה נדיר? שאני נסעתי פעם ראשונה, חברים שלי חשבו שהלכתי לאיזה מסיבה בצפון. אני לא יודע איפה הלכתי, לא סיפרתי לאף אחד, קחתי מטוס וטסתי. וחזרתי מאוד מולו. אחד הדברים שהקסימו, וזה אפרופו על הפרשה, אחד הדברים שהקסימו אותי מאוד, חוץ מהמקום שהוא מאוד פסטורלי ויפה, והחזירו אותנו לבית קטן בערבה, אבל הדבר המקסים שם זה האחדות שהיה בעם ישראל. מכל הגוונים, מכל הצבעים, כולם ביחד. וזה הגדולה. וזה העיקר שלנו, זה הרעיון. לנתק את כל שלמה המלך אמר, כמו הפרצוף שונה, כך דעותי ומחשבותיהם שונות. וזה הנקודה של הזכות, אפרופו, על הקו זכות ולדון לקו זכות. ברגע שאדם יודע שהפרצוף שונה, דעותיהם שונות, ויקבל את השני איכשהו, זה הקסם וזה היופי. תכף באמת ניגע בטיולים, שעודת את למעשה מארגנת קבוצות לטיולים לאומן, בעיקר לנשים. אנחנו תכף נדבר באמת על הארגון של הטיולים האלה, ומה נעשה שם, ומה ההכנה שעושים לפני. אבל אני רוצה לחדד באמת את העניין הזה של המקום הזה של האחדות. של המקום הזה שכשאתה נוסע לשם, אתה משאיר אחריך את כל מה ששונה, ואתה שם דגש למעשה על האחדות, על מה שמאחד, על מה שלמעשה קיים בכולנו. הטיולים האלה לשם הם די שנויים במחלוקת, בכל מיני למה עוזבים את הנשים בראש השנה, ולמה צריך לנסוע עד שם, ולמה לא מביאים את הרב לכאן, כל מיני דברים ששמעתי מכל מיני קצוות אחרות, אבל מה שמאפיין כביכול את חסידות ברסלב, זה הלבוש המוזר שלהם עם הכיפה והפאות האלה, וזה נדמה כאילו כל מה שהם יודעים לעשות זה לעצור ברמזורים, לרדת ממכוניות, להשמיע מוזיקה טרנס ולרקוד. זה חלק קטן ממה שמאפיין את החסידות הזאת. נכון, זה חלק קטן, אבל גם הוא, גם אני רואה בעצמי את הנקודה היפה בזה, כי הרעיון גם בצבא, יש לנו כמה קבוצות של חילות בצבא וכולם אותו מטרה. כן. כולם אותו מטרה, יש חיל צנחנים, חיל הרגלים, שלישות וכולם, אחד עושה יותר, אחד עושה פחות. אם יהודי בא וייתן איזה משהו, איזה תיקון הכללי קטן, איזה ספרון, ואז יהודי אחרי שבועיים מסיפר על איזה הצלה שבזכות זה, אז אני לא יודע איך זה מתגלגל, הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה דרכים והרבה קלאסות להוביל את המהלך הזה שיצא באופן יפה וטוב. הרבה לא רואים את זה, גם אני קצת לפעמים טועה ומתבלבל, אבל איך אומרים, זה מעשה שלו וזה מעשה שלי, וכל אחד יראה את זה איך שהוא רוצה, וזה באמת מוזר, זה אוף מוזר, כל החסידות ברסלב בגדול זה אוף מוזר, אבל האוף המוזר הזה הוא מושך את כולם. אני לא יודעת מי ניהל את הקמפיין הפרסומי של החסידות הזו, אבל משהו קורה פה, שאיפה שאתה הולך, אתה רואה את המשפט המגמגם של נח נחמן, אין מקום בארץ שאתה מגיע אליו, חומה, בית, שאתה לא רואה את זה. זה גם כאילו לקח אתכם, לקח את החסידות הזו, איזה משרד פרסום ענק, ויצא בקמפיין. אין כמעט היום בית במדינת ישראל שתגיד ברסלב, לא חשוב שהם יודעים חלק קטן מאוד על מה שאתם עושים, אבל שלא יודע על מה מדובר. תראי, א', אני חייבת לחדד עוד נקודה קטנה, שחסידות ברסלב היא עולם ומלואו. זה לא רק הנחמנים שקופצים ברמזורים, ממש לא. יש ישיבות של ברסלב, יש מלא זרמים בתוך ברסלב עצמה. בתוך החסידות יש מלא זרמים.
שלכולם יש רב אחד, נכון? לכולם יש את רבי נחמן. בניגוד לחצרות אחרות. זהו, זו המעלה גם של חסידות ברסלב, שלנו יש רב אחד, יש לנו את רבי נחמן. יש רבנים, כאילו, שמנחים אותנו, אבל הרב זה רבי נחמן. ושמדברים כל הזמן על התורה של רבי נחמן, זה העניין שלהם, כן. עכשיו, בהקשר לנה נחמן, נחמן מאומן, רבי ישראל דוב עודסר, זצ"ל, כשהוא נפטר, הוא רשם בצוואה שלו, שהוא מוריש את כל מה שיש לו, להפצת ספרים של רבי נחמן. וכל החסידים שלו, שבעצם הוא זה שגילה את המשפט, ננח נחמן מאומן, לקחו על עצמן את המקום הזה של הפצה. להפיץ. אז הם אלה שעושים את השיווק בעצם, והם עושים את זה לשם שמיים נטו. למעשה אתם מאמינים שכל פעם כשאני עוברת ואני קוראת את המשפט הזה, אני עושה טוב לעצמי. כן. זה העניין. אתם למעשה מפיצים את המשפט הזה בכדי לעשות טוב לעם ישראל, כדי שגם מי שלא מכיר, מספיק שהוא קורא את המשפט הזה, משהו טוב קורה לו. דרך אגב, עניין ההפצה, אני רוצה להגיד לכם שלא קרה פעם אחת שניגש אליי מישהו ברמזור ונתן לי ספרון של הפצה של הרב, שהמשפט פתיחה של הספר הזה לא דיבר בדיוק באותו רגע למה שאני הייתי צריכה. אל תכעס, תהיה שמח בחלקך, וזה בדיוק מה שניהל אותי באותו יום ובאותה שעה. זה מדהים העניין הזה. כנראה שבאמת דברים לא קורים במקריות. אני רוצה שנדבר קצת עודת על הטיולים שאת מארגנת. את מארגנת, מקודם טעיתי ואמרתי לא רק לנשים, את מארגנת טיולים רק לנשים? יש מציאות אולי שבעתיד יהיה גם טיולים של משפחות שאני אוציא. כרגע את מארגנת טיולים... הנסיעה הקרובה זה נסיעה לנשים בלבד. בואי נדבר קצת על הטיול הזה. תראי, כל אחת מגיעה למסע הזה ממקום אחר. אחת באה לזיווג, אחת באה כי היא מרגישה צורך להגיע לצדיק. כל אחת באה ממקום אחר. עכשיו, אני עושה את זה כי אני רוצה להגיע לצדיק. לי יש כמיהה להגיע אליו תמיד. מבחינתי, עכשיו תשימי אותי בוקר לנסוע לחזור, אני טיסות הלוך חזור. אין לך מושג, אין לך מושג כמה אני רוצה להידבק באור הזה שיוצא לך עכשיו מהעיניים כשאת מדברת על המקום הזה. אין לך מושג כמה אני הייתי רוצה, אני בן אדם מאמין, באמת מאמין, ומכל המקומות שניסיתי לגוע בהם, אתם לא סתם פה, המקום הזה של התורה של רבי נחמן, זה המקום שאני הכי מתחברת אליו, אולי באמת מתוך ההבנה שהוא מאפשר לי תיקון על כל מה שאני חושבת על עצמי. כמה שאני חושבת על עצמי שעשיתי דברים נוראים, כל אחד מאיתנו עשה, המקום הזה שמאפשר לי תיקון, אבל הייתי מאוד מאוד רוצה את האור שיש לך בעיניים עכשיו. אני אתן לך להמשיך לדבר על הטיול. אוקיי, עכשיו יש עניין, יש מין מסע של הנשמה שנוסעים לרבנו, שהרב אופר ארז מדבר עליו, שהוא אומר שיש את רבי נחמן, אחרי זה הבעל שם טוב, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, כל אחד מהם מבחינה אחרת. אצל רבי נחמן הנשמה עוברת ניתוח לב פתוח, הוא פשוט מרטש לנו את הנשמה מהיסוד, ממש, יש שם פירוק לנשמה, כאילו כל אחד מקבל את זה אחרת, אבל את מרגישה שם שמחבסים אותך, ממש עושים לך כביסה. אחרי זה יש עניין להגיע לבעל שם טוב, שהוא ייסד בכלל את כל תורת החסידות. היסוד של החסידות זה הבעל שם טוב ייסד אותה, ויש עניין להגיע אליו שהוא מבחינת החלמה, שהוא עוזר לנשמה להחלים. זאת אומרת שאחרי שרבנו עשה לנו את הניתוח, כן. השאיר הכל פתוח, אוקיי. נכון לבעל שם טוב להחלים, ולאחר מכן רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שהוא נקרא סנגורן של ישראל, הוא ממש ראה בכל יהודי את הטוב. יש סיפור שתמיד יונתן מספר על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שיום אחד בתשעה באב, והוא הולך ברחוב, והוא רואה איזה אחד, יושב, אוכל כאילו, עושה לעצמו סעודה בפרסה, ותשמעי, פעם כולם היו דוסים. זה היה עזוי, כאילו לראות פתאום בן אדם אוכל לך בפנים בתשעה באב. ברדיצ'ב זו הייתה בכלל העיירה של רק יהודים. אז הוא מסתכל עליו ואומר לתלמידים שלו, אולי הוא חולה ואסור לו לצום. אז הוא אומר לו, מה פתאום, מותר לי לצום, אני לא רוצה לצום. אז הוא אומר, תראו מה זה, נשמה של יהודי לא מסוגלת לשקר. תביני, עד איפה הוא ירד לטוב. תראי איפה הוא ראה את המקום הטוב. זה היה לדון לקו. כן, זה היה רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. אז אצלו זה ההבראה. הולכים אליו, יש עניין ממש להגיע אליו ולדמיין, להציף לעצמנו אנשים שאנחנו רואים כפגעו בנו, הכאיבו לנו, לנהל איתם ממש דו שיח. אפשר בפה או במי שמתפדח, כאילו שיעשה את זה בדמיון, יעשה לעצמו דמיון מודרך,
למחול ולמסור את, את המחילה הזו לאותו בן אדם בזכות הצדיק. ושתביני, חוזרים לישראל. למעשה אנחנו הולכים שם למחול? הולכים או למחול. להיות, או להימחל? לא, החלמה, למחול. למחול, אנחנו הולכים לסלוח למעשה. למחול וגם למחול לעצמנו. דבר ראשון זה למחול לעצמך. זה כל העניין בכלל בחסידות. שאנחנו צריכים לראות עצמנו ממקום של טוב, גם הבעל שם טוב. הוא היה הולך לפשוטי העם, לאנשים שכאילו בקושי יודעים להתפלל, בקטנה קוראים תהילים, והיה אומר, תראו את הניגון שלהם. תראו, היה סיפור שהיה איזה תפילה של ראש השנה, שממש הרגישו שהבעל שם טוב בדינים, שכאילו התפילה לא עולה. ואז היה רגע שפתאום הוא התחיל לסמוח, והוא תקע בשופר, והרגישו שממש הרי שמיים נפתחו. התלמידים שלו עזרו אומץ, אחרי התפילה שאלו אותו, מה היה? אז הוא אומר, אני אגיד לכם מה היה. ממש היה דינים קשים על עם ישראל. ולא הצליחו לדון אותנו לכף זכות בשמיים. ואז פתאום נכנס איזה יהודי, פשוט, שלא יודע בכלל לקרוא, לא יודע כלום, ואמר לבורא העולם, תשמע, אני יודע להגיד א' ב'. אני יושב לקרוא את זה מהסידור, ואני מכוון את זה שיהיה לכל עם ישראל. וזה מה שהביא את הכף זכות לעם ישראל. שעם ישראל, השם כל כך התרגש, מהתפילה שלו ומהאהבה שלו לעם ישראל, שהוא בסך הכל ישב ואמר א', ב', ג', ד', תביני, הוא פשוט... שעל זה בנויה כל התורה למעשה. כן, והוא פשוט אמר את זה בכזו פשיטות, ובורא עולם עם זה דן את כל עם ישראל לכף זכות. אז פה הבעל שם טוב אמר, כאילו מהפשוטים, מהקטנים, משם אנחנו, משם עם ישראל עולה, אנחנו לא צריכים להיות כל אחד איזה היי סלבריטי ולחשוב שהוא עושה הכל. כולנו פשוטים וצריכים לראות עצמנו בפשיטות הזו, ולראות כל אחד בגובה העיניים, וככה אנחנו מביאים לעצמנו גאולה פרטית. אז בי גאולה של משיח שלא כולם מאמינים בה, כן? אני מבינה כל אחד מאיפה מקום שהוא מאמין, מה שהוא רוצה שיהנה. גאולה פרטית, אבל, תביא את המשיח, לא? זהו, אבל המשיח זה הגאולה הפרטית שלנו. כל אחד גואל את עצמו, למה להיות עצבני, ולהקפיד על אנשים, ולכעוס עליהם, זה לסחוב על עצמך. אני כן? רוצה לחזור לטיול לאומן, אבל לפני זה אני רוצה לשאול אותך שאלה, אבל תעני לי בכנות, את אף פעם לא עצבנית? בטח שאני עצבנית, מודק, תעברי ליד הבית שלי, אני שואגת על הילדים כמו אריה, לא מתביישת בכלל. זאת אומרת שאת בן אדם, זה שהתחברת לתורה הזאת, לא הופך אותך להיות מישהי שהולכת 20 סנטים על פני האדמה. אני מעוטפת שמאוד... בטבע שלי, אבל... את בן אדם שמאוד מחובר לקרקע. כן. את כועסת, את נפגעת, את פוגעת, כן. את שמחה, את עצובה, יש לך מכלול רחב של רגשות, שחיים איתך ביום יום, אבל בתוך כל זה יש לך את התורה של רבנו שכל הזמן מזכירה לך, בואי ילדה שלי תראי את נקודת האור בתוך כל מה שאת חווה. ממש, את יודעת, זה אחרי שאת נתתי דוגמה על הילדים, אחרי שאת בפיצוץ על אחד הילדים כאילו, וחופשי לי מאוד זה קורה. איך לא? את יודעת, יש רגע שאת לוקחת אוויר ואת אומרת, רגע, כאילו, א', בואי נתבונן מבחוץ, את ממש לוקחת את הכלים שרבי נחמן נותן, ואת אומרת, רגע, בואי נראה בו דבר ראשון, אתה טוב. כאילו, ואז את כבר אוטומטית יורד לחצי מהכעס. אז בואי נראה אם הבנתי, ואת נכון. ואת עושה תרפיה, את מבינה, זה ממש תרפיה לעצמך. יש לי נקודות ביום שאני לוקחת אוויר, וממש כאילו עושה את החיבור הזה לצדיק, ואני אומרת, וואי, כאילו, תנחה אותי איך להתנהג, כאילו, לפי רצון השם. כאילו, אני רואה את זה. אז בואי נעשה רגע סדר. מה שאת אומרת למעשה... זה שאת חסידת ברסלב משאיר אותך בן אדם רגיל, נורמלי, לחלוטין. מה שלמעשה זה עוזר לך, זה נותן לך ארגז כלים, שהוא למעשה ארגז כלים של רבנו, שעוזר לך לתפקד ביום-יום, עוזר לך לחזור לשפיות, עוזר לך לראות את הדברים בצורה אחרת. עכשיו, אני יודעת שגם אם אני אתן לך את המייק הזה, ולך הוא נתן את המייק הזה עוד 6 שעות, אתם תפליאו לדבר... על התורה ועל החסידות ועל רבנו. אני רוצה לחדד את העניין של הטיולים. Okay. דיברנו על הגעה לשם. דיברנו על 3 הרבנים שלמעשה משלימים לנו את הטיול. יש גם איזושהי הכנה נפשית שאנחנו עושים לפני שאנחנו מגיעים לרב, אם אנחנו עושים אותה במודע או לא במודע. הרי אם אני היום יודעת שיש לי טיול 3-4 ימים לרב, אני מתחילה לעשות עם עצמי אם אני ארצה או לא ארצה את החשבון נפש הזה. מה שאומר שאני מגיעה לניתוח לב פתוח שעושה לי הרב כבר כמעט מוכנה. כן, אמרתי לך פעם שעברה שדיברנו, שהתנהגות האדם היא מטרתית. וברגע שאדם מציב לעצמו מטרה לעשות משהו, הוא אוטומטית מכין את עצמו, גם אם הוא לא רוצה, תראה, הוא דרוך, יש לו, הוא כמו חץ שמכוון למטרה. אז אוטומטית את מגיעה ממקום שאת מנתקת את הגשמיות מעצמך, את החומר. את יודעת שאת באה למשהו רוחני.
אז את כבר נכנסת למהלך אחר, זה כבר מכניס אותך לריכוז עצמי גבוה, אני קוראת לזה. את ממש מגיעה לריכוז עצמי גבוה, ואת בונה לעצמך את הפתיחות הזו ברוחניות שלך, לקבל, להכיל. באמת, את באה במקום ש... איך שאת מגיעה, את יודעת מה, אנשים ממש, איך שמגיעים לשם, את מרגישה כאילו... כאילו, את מתמלא אוויר. כאילו, משהו קורה. את מרגישה את זה מתחולל. וזה מדהים, כי זה נוגע באנשים שביום-יום שלהם הם חילוניים לגמרי, שאין להם שום נקודה שמובילה אותם לכיוון מאמינים, או לכיוון עושים, או לכיוון שומרים, וכשהם מגיעים לשם, משהו ברוחניות הזו נדבק בהם. כן. איך זה עובד הלכה למעשה, הטיולים האלה? מגיעים, משתכנים במלון, משם נוסעים ממקום למקום, יש ערבים ארוכים, מה עושים שם למעשה? תראי, יש הרבה מסלולים של קברות צדיקים. יש את רבי נתן מברסלב, שהוא היה תלמיד של רבי נחמן, שהוא בזכותו אנחנו קוראים את החסידות היום, כי הוא זה שתיעד את כל התורות שלו. אז יש איזשהו מסלול שמוכן מראש לפני כן, הטיול? יש את בעל הידית, זה כל אחת שמוציאה, כל מדריכה או רבנית או כל מי שזאת תהיה, אז היא עושה את המסלול שלה. הוואי, תרבות הוואי כן. ופנאי. הרי כן. יש שם שעות שבהם יש זמן פנוי. כן. יש את אלו שהולכות לשוק. אוקיי. הולכות לעשות קניות, קונות... שזה לא דבר, אה? קונות אוקיי. אלכוהול לבעלים שלהם. אוקיי. יש עושים שיעורים, כאילו, תראה, זה שיחת חברים. יש עניין אצל רבנו שיחת חברים. אז עושים שיעורים, זה גם באוטובוס, גם במלונית. הולכים לציון בדרך כלל... נשים נדבקות לציון, כאילו אם אנחנו נשארות באומן אחרי הטיול של קברות צדיקים, נשים פשוט תורה את עצמם, כמו מגנט, יושבות בציון, יש כאלה שיושבות, לא אומרות כלום, לא עושות שום דבר, פשוט יושבות ובוהות, אבל הן פשוט שמה. האמת היא שזה מה שקורה לי בדרך כלל כשאני הולכת לבקר בקברי צדיקים. אני, רק אחרי שאני יוצאת משם, אני נורא מנסה לדבר, אבל אני מוצאת שרוב הזמן אני יושבת ובוהה. כאילו משהו אחר משתלט עליי, יכול להיות שאני עושה משהו בלי מודע. הנשמה עוברת את מה שהיא עוברת. יכול להיות זה, או בדיוק. כל העניין הזה, בכלל, העניין הזה של ביקור בקברי צדיקים, זה נושא לתוכנית בפני עצמה. אז את למעשה מארגנת טיולים לנשים, לרווקות, לנשואות. לכל מי שרוצה. טיולים. מי שרוצה לנסוע לאומן, איך מגיעה אלייך? יש לי דף פייסבוק חדש. תכף אנחנו נדבר עליו גם. כן, o.d הפקה. הטלפון שלי 0525-39-3337. אוקיי. יש לי גם פרופיל, אפשר להיכנס אליו, עודד דוכן. זהו. אוקיי, זה למעשה מי שרוצה לשמוע פרטים, לנסוע, מתכננת אבל פוחדת, חוששת, רוצה זיווג לבת או לעצמה, בהחלט מוזמנת לפנות אלייך. בדף הפייסבוק החדש שלך, אודי הפקות, את גם למעשה עושה משהו נוסף בתחום הזה, שזה מפיקה ערבי הפרשות חלה? את עושה אותם בעצמך או... אני מפיקה ערבי נשים, בעיקרון. אני מביאה גם רבניות אחרות או את עצמי. גם ערבי הפרשות חלה, כל מיני מסיבות. אני, המטרה הבאה שלי, יש לי רצון לעשות מסיבת טבע כשרה, בלי זה. עתי, את תמיד אישה של המטרה הבאה. בואו נתמקד במטרה הנוכחית. לנשים, ממש. מסיבה לנשים זה דבר נפלא, כי אנחנו יודעות לרקוד הכי טוב כשאנחנו בינינו לבין עצמנו, ואין את ה... כן, אחד לא מסתכל לצחק. ואין, כן, ואין את המתח הגברי שבדרך כלל גורם לנו לנהוג כמו שאנחנו לא נוהגות בדרך כלל. סליחה, אנחנו לא רוצות לפגוע, זה לא אתם, זה אנחנו. נראה לי שגם זה הדדי, נראה לי. אצלי באופן אישי לא, אבל נראה לי זה הדדי גם בין זכר לנקבה, שיש את המתיחות הזאת, אין מה לעשות. מה זאת אומרת אצלך באופן הדדי זה לא? אני נהנה מהמוזיקה ולא מעניין אותי. אני יכול למצוא את עצמי היום באיזה מסיבה, ולא מעניין אותי כלום חוץ מהמוזיקה, נטו. כל השאר זה ברווזים. נגעתם במסיבות. לא שאני איזה מלאך קדוש, את בלבלי, אבל אני מדבר על הרעיון שהמוזיקה היא גדולה עליי מאוד, בשביל לנתק אותי לאן שאני רוצה להוביל את עצמי וליהנות מהמוזיקה. בוא נדבר על מסיבות טבע. יותר ויותר מחסידי ברסלב הגיעו, אתה רוצה לתקן אותי, אני כבר רואה. לא, אני רוצה להוסיף, אבל בכבוד, אני אחרייך. יותר ויותר חסידי ברסלב הגיעו מהמקום של מסיבות טבע, ה-LSD, והסוג של התנסות בסמים כאלה ואחרים. למה? אני לדעתי, כל המהלך של סמים, אני לא מדבר על עשב,
לדבר על סמים הגבוהים וכיוצא בזה, כל דבר הזה מגיע מסיבה אחת פשוטה, שאדם מחפש משהו רוחני. בסמים יש הרבה רוחניות, אבל היא מגיעה ממקום אחר. אוקיי. ותוך כדי זה אדם פתאום יש לו איזה כמה תאים במוח שהם לא היו פועלים, או שמכל מה שעובר עליו לא נכנסו אליהם, ואז זה מגיע איתו למקום הכי גבוה, שזה למעלה, בורא עולם. ותוך כדי זה, זה מוביל. בגלל זה אנחנו רואים הרבה אנשים שחזרו בתשובה בתחילת דרכם, מאוד מבולבלים, ונכנסו מכה אחת, וגם יצאו מכה אחת, וכל מיני כאלה דברים שהם לא ביישוב הדעת. עם השנים, האדם מוצא את עצמו, תמיד יהיה משוחל לחסיד ברסלב, אני קורא חסיד ברסלב לכל עם ישראל, כי החסידות ברסלב זה באופן גלובלי לעם ישראל, זה לא משהו ששייך לחסידות. זאת החסידית היחידה, היא וחבד, שיש את המשנים מכל הגוונים, מכל העדות, מכל הצבעים, שרוב החסידות זה סוג של מישהו, קבוצה מסוימת, אין נכנס ואין יוצא, זה שרשרת של דורות. ואצל רבי נחמן, כל המעלה הזאת, שהוא בסוף מחזיר אותם לשדות, ולפרדסים, ולכל המקומות האלה, רק שזה בא בצורה של התבודדות. אנחנו נדבר על ההתבודדות, שזה, אני חושבת, שזה אחד הכלים... אני מודה, אני מודה ומתוודה שאני כמעט חילונית לגמרי, והכלי הזה של ההתבודדות משמש אותי. לפני שנדבר על הכלי הזה, אנחנו מבקש מרועי שישים לנו את אחד השירים שבחרתם, נדבר גם על השיר הזה. בבקשה רועי. בין הימים ההם לזמן הזה
לאן אלך, אנה אפנה, ארז לברי, שיר חזק. דיברנו על זה כשתוך כדי שהוא ניגן, שעם כל זה שאני לבושה כחילונית, הנקודה הזו בחיים האישיים שלי, ברגעים האלה שאני זעקתי, לאן אלך, אנה אפנה, מצאתי תשובה אחת. אחת ויחידה, בורא עולם. מהמקום היחיד שיכול לנחם אותי, ולתת לי תחושה של ביטחון, שבעוד רגע, בעוד דקה, בעוד שעה, בעוד יום, אני אבין למה עברתי את מה שעברתי, ומה שקורה עכשיו הוא הכי טוב שיכול לקרות עכשיו, וילך ויהיה יותר טוב. אז זה על השיר. לפני שעברנו לשיר, דיברנו על ההתבודדות. אני חושבת שזה כלי חזק, שמצריך לא מעט תרגול, נשמע קצת מוזר, גם פה הסטריאוטיפ הוא שמסתובבים ביערות וצועקים ובוכים. לא חייב ללכת ליערות, לא חייבים לצעוק, אפשר בכל מקום, בכל רגע נתון להתבודד. בוא תרחיב לנו קצת בעניין ההתבודדות, שזה כלי חזק מאוד בחסידות הזו. אני לדעתי הכי חזק. אתה בכלל נראה כאילו אתה חי על איזה פלנטה אחרת, איזה כיף לך. אני נראה, אבל לא. אני יכול להסכים איתך שזה נראה, אבל לא. אוקיי. הרעיון אצלי, שאני הכרתי את הרעיון הזה של התבודדות, זה סוג של ניתוק מהמציאות. זאת אומרת, אני עכשיו בא וזורק לקדוש ברוך הוא את הקלפים על השולחן ומדבר איתו. בשפה, כמו שאני מדבר איתך, מול העיניים. בתחילת הדרך, על פי רוב, אדם לא מרגיש כלום. זה 5 דקות, אדם מרגיש מפגר. כן. עזוב אותי, תודה רבה, הבנתי. זה כמו במדיטציה. נכון. אז המושג פה של סובלנות והמתנה נכנס לתמונה. אוקיי. זאת אומרת, בכל המהלך הזה שהאדם נמצא בהתבודדות, שהוא בא לדבר עם השם, זה יכול להיות בקשה, זה יכול להיות סליחה, זה יכול להיות צורך לספר משהו. אני, הוא הפסיכולוג שלי, הוא הרופא שלי, זה של כולנו למעשה. אבל אני, שיש לי איזה צרה או בעיה, המקום היחידי שאני פונה, אחרי זה אני הולך לבדוק דרך מה השם שלח לי שליחים למקום, שיכולים להטיב איתי או לעזור לי או מה שאני צריך. אבל קודם כל... אני חייבת שתף אותך במשהו שקורה לי כשאני מתבודדת, אוקיי? כן. יש את המקום הזה לרוב שאתה פונה לאותו כוח עליון, שאחד קורא לו אלוהים ואחד קורא לו טבע ואחד קורא לו, כל אחד קורא לו בדרך אחרת. כשאתה בא ממקום כואב, או ממקום מודה, או ממקום מבקש, שמרגיש לי סוג של אינטרס, מרגיש לי לא מקום נקי וטהור ביני לבין בורא עולם. ואני חושבת שזה מה שגורם לי, או מונע ממני לחזור לעשות את זה שוב פעם. המקום הזה שאני מרגישה שאני לא באה ממקום טהור, נקי, זך, אלא ממקום של אינטרס. זה כאילו אני מייחסת לו תכונות אישיות. נכון. אני גם בעצמי חוויתי את זה, והרבה פעמים, גם עצם היום הזה, אני בא לי איזה מישהו יושב לי על הכתף ואומר לי, זה נוחלך אתה. איזה ככה, נותן לי כל מיני, בוא נגיד, מוריד לי את האוויר, בעברית פשוטה. כן. ואומר לי את המילים שמעתי, את האינטרס ועניינים. אני היום למדתי, אחרי זמן, שיש את היצר הרע שלנו, שהוא יושב איתנו, הוא הולך איתנו בטוב וברע, והוא יושב, והוא יודע להחליש, וכל המגמה שלו... זה להחליש. זה להחליש את הדעת של האדם מלבוא ולפתוח שיחה סחבקית עם הבורא עולם בשפת אם, בשפה שהוא מדבר ורגיל בה. הרעיון הזה והדרך הזאת זה דרך ישנה חדשה. אברהם אבינו וכל האנשים שהיו פעם, דוד המלך, המושג הזה זה היה אצלהם בכיס הקטן. לדבר עם השם, כל הטילים שדוד המלך כתב, הוא ישב עם גיטר וכינור, והרביץ את כל הדבר הזה בשדות. הוא לא כתב את זה באולפן הקלטות. הקשר שלהם איתו היה פעם גבוה, כי לא היה את כל... אהבה שגונב אותה. מסביב, כן. נכון, את אמרת מקודם איזו נקודה שלדבר עם השם, להתבודד נקרא לזה, אפשר בכל מקום, מתחת לסמיכה, באמבטיה, בדרך, בדרך שהולכים עושים הליכה וכל יוצא בזה. המקום הכי טוב זה בשדות, במקום שיש ניתוק, שאין בני אדם הולכים שם. כי אתה לא עושה את זה על הדרך, אתה עושה את זה מתוך מקום של התכווננות רק בשביל זה. כשאתה הולך, כשאתה נכנס למיטה, כשאתה נוסע באוטובוס,
על הדרך. פה יש לך איזשהו סוג, מכוון את עצמך. אני מקריב קצת יותר. אני מגיע לשדה, אני באופן אישי אוהב את הים. זה גם מקום שמנותק מהחומר. כן. שאין בו את החומר, את מבינה? זה עוד נקודה שגונבת את האדם על פי רוב. אדם יכול לשבת בספסל ברוטשילד ולעשות בטלפון ולהרביץ שיחה גדולה. הוא יצא במשרד ומבקש, ריבונו של עולם, תעזור לי באיזה עסקה פה ושם. והוא בסך הכל בטלפון, והוא, העיניים שלו למעלה, הפה שלו פה, והוא עושה את השיחה הזאת. וזו התרפיה הכי גדולה. אני רוצה לחזק פה איזו נקודה שהיה אצלי פליאה גדולה. לפני זה כמה שם נכנסתי לאיזה בניין עסקים, וראיתי שתי יהודים. אומנם לא נראים בלוק דתי, וגם השיחה שהבנתי מהם, זו הייתה שיחה של אל תדאג במילים האלה. הוא שכנע את חבר שלו שלא ידאג, וסמוך על אלוהים, הוא גדול, הוא יסדר אותנו, אל תדאג. בקיצור, אתה בא איתי לקיסריה בשבת, וזה לא יסתדר לי, כי בהתחלה, מצד אחד, הוא כולו אש על הקדוש ברוך הוא, והוא בוטח בו שהעסקה תסתדר על הצד הטוב ביותר עם היפנים. ומצד שני, הוא מזמין את החבר שלו לקיסריה בשבת. ואז הבנתי את הפסוק הזה, והבוטח בהשם חסד יסובבנו. לא כתוב צדיק, צדיק פחות, צדיק יותר, דתי, דתי לאומי, לא קשור כלום. הבוטח באשם, הנקודה הזאת של הביטחון באשם. יהודי באשר הוא, לא משנה איפה הוא, ברגע שיש לו את הביטחון, הוא מרוויח את כל הקופה. שיעשה את כל העבירות שבתורה, זה לא משנה. הקנייה הזאת של הביטחון, והשיחה הזאת שהוא מדבר עם השם מן הסתם, לפי הטונים שהוא דיבר, אז הבנתי את זה ככה. זה מה שמכשיל, לפי דעתי, הרבה אנשים. נכון. העניין של לרצות להיות מחובר לשם, להאמין בו, לבקש ממנו, להתפלל אליו, לכאוב איתו. והעניין של וואלה, אני לא שומר שבת. וואלה, אני לא הולכת עם חצאית, ואני לא הולכת עם כיסוי ראש. מה אני, איזה סוג של צבועה? כן. אין קשר. ודרך אגב, זה נקודת אמת. זה נקודת אמת שאדם מגיע לתובנה שאמרת עכשיו, שהוא מרגיש את ההרגשה הזאת, זה הכי נורמלי והכי אמיתי שלו. זה אומר שהוא התקדם בכמה דרגות האמונה שלו, כי פתאום מתחיל להפריע לה שהיא בלי כיסוי, או שהיא לא שומרת שבת. כי כנראה מערכת היחסין, מערכת הגומלין שלה עם אלוהים, הייתה כזו שהוא הקשיב לה ועזר לה. ועכשיו היא מרגישה לא נעים. כן, היא מרגישה לא נעים. אבל אני חייב לציין איזו נקודה, שזה צריך להיכנס טיפה למוח ולצאת מהר. למה? כי המוטו של היצר הרע זה להחליש את הדם ולקחת לו את כל הקופה. כן. אני בתחילת הדרך, אני זוכר שהייתי חוזר, מאיפה שהייתי חוזר, בבוקר שהתחלתי לרצות להניח תפילין, מה אני, אתמול עשיתי מה אני, עכשיו, זה שזה מלוכלך, זה לא אמיתי, זה צבוע, זה שקרני. אתמול היית שם, עכשיו אתה בא עם הדבר הזה, זה לא שייך. ואם הייתי באמת נשען על הנקודה הזאת, שזה לא שייך, אז לא הייתי מתקדם בחיים שלי בכלום. אבל בגלל שאתה יודע שזה יצר הרע שבא להחליש אותך, היה קשה לי לדעת. תראה כמה מודעות. מודעות. תראה כמה מודעות עוזרת לנו להתגבר על עצמנו מעצמנו. אמרתי לך, רבי נחמן זה תורה של מודעות עצמית. כאילו היום כולם עושים קורסים, שלמים על זה און תואפות, תפתחו ספרים של רבנו. זה כאילו כל מה שאתה צריך זה לדעת. את לא מבינה, זה ספרים... עכשיו אני מבינה את האורות שאתם נדבקים בהם בכל פעם. זה גם בגשמי וגם ברוחני אפרופו. אדם שהתחיל ללמוד ועניינים, קצת הגיע קשיים פיננסיים, ואת יודעת, סטודנטים אין להם כסף, ולומדים, עובדים פה ועושים שם. גם מגיעים למצב של שברון, אז בא רבי נחמן וצעק להם, אל תתייאשו. לא משנה באיזה מגמה, דתי, חילוני, בנושא דת או כל דבר. בפרט ביהדות, כשאדם מתקרב להשם, אז הוא יושב עליו חזק. אבל גם במצב של דברים גשמיים, אדם מוצא את עצמו שבא רבי נחמן וצועק לו, ויש תסמאות, אין ייאוש, תן חיוך, וכל הסטיקרים האלה, זה רק נקודות כאלה, מין תרופות כאלה קטנות, מתנות קטנות, שנזרקות לאדם כדי לחזק אותו. קריצה מבורא עולם. בדיוק, קריצה. סמיילי קטן, ביג לייק. תקשיבי, היכולת לראות את זה, היכולת להיות מסוגל, הוא מדבר פה, הבן אדם הזה, הבעל היקר הזה שלך, מדבר פה ופתאום... כפרה עליו. קורא... הוא פתאום קורא לדברים שקורים לי, ביני לבין עצמי, בשם, והוא מאיר לי את המודעות, ובכל פעם שהוא נוגע באותו דבר שלי קורה ביני לבין עצמי, אני פתאום נדלק אצלי האור. ואני פתאום מבינה מה זה האורות האלה שאתם מדברים עליהם. אמרתי לך שיחלפו לנו 50 דקות בלי שנרגיש. כן. אמרתי לך, זה אף, כשנהנים. עודת, את מארגנת טיולים לקברי הצדיק באומן, לנשים. מי שרוצה שוב פעם לשמוע
קצת יותר, לדעת קצת יותר, לקבל הצעת מחיר, יש טיולים קצרים, יש טיולים ארוכים, איך מגיעים אלייך עוד הפעם? אוקיי, הדף שלי זה o.d הפקה, הפייסבוק, הפרופיל שלי זה עודת דוחן, א' ו' ד' ת' וד' ו' כף נון, שלא תחפשו אותי עם חטא או משהו באמצע. ומי שמסתבך יכול להיכנס דרכי ולחפש אותי הרבה בדף שלי. כן, והטלפון 0525-39-3337. חשוב לי לציין שאני עושה את הטיולים האלה, כי אני חושבת שזה זכות להגיע לצדיק, ושבאמת אני רוצה שכל אחת תזכה להרגיש את המתיקות הזו. גם אם היא לא שומרת תורה ומצוות, אני רוצה שתזכה להרגיש את המתיקות. זו המטרה שלי, היחידה בטיולים. אז אני רוצה להגיד לכם שאתם אפילו לא התחלתם להרוות את סימוני. אפילו לא התחלתם. אבל אנחנו חייבים לסיים. אנחנו נסיים עוד שיר שאתם בחרתם. אני מקווה כל כך שאתם תתארחו אצלי עוד הפעם באולפן, כי יש לי הרגשה שיש לנו עוד כל כך הרבה על מה לדבר. תודה, תודה, תודה על איך שפתחתם לי את השבוע. אני אוהבת אתכם. ולכם מאזינים יקרים שלי, שתדעו למצוא את הטוב בכל דבר שאתם עושים. אמן. אחלה. יום טוב, יום טוב. בלי לדע שום דבר, בלי להבין כלום מכלום, מוצאים עצמנו קמים ועוזבים את הבית, או בהירות הדרך זורח עלינו, ואת רואה לאן הולכים בנייך, אל תבכי ארץ אהובה, כל צעד מקרב אותנו לזכות לגלות שוב את פניי, חסד ועוד חסד ועוד יום במתנה, אך הוא עודנו עומד שם משקיע וכוסף אליי, אנו נוסעים אליו אל הלב שלא נדע, נוסעים עכשיו אנא חכי לנו עד שובנו, אנו נוסעים אליך צדיק יסוד עולם, נוסעים אליך רבנו בלי לדעת שום דבר, אנחנו חכים